פרק י"א. ויהי כשמוע יבין מלך חצור, וישלח אל יובב מלך מדון, ואל מלך שמרון, ואל מלך אכשף, ואל המלכים אשר מצפון בהר, ובערבה נגד כנרות ובשפלה, ובנפות דור מים. הכנעני ממזרח ומים, והאמורי והחיטי והפריזי והיבוסי בהר, והחיבי תחת חרמון בארץ המצפה. ויצאו הם וכל מחניהם עמם, עם רב כחול, אשר על שפת הים לרוב, וסוס ורכב רב מאוד. ויוועדו כל המלכים האלה, ויבואו, ויחנו יחדיו אל מי מרום, להילחם עם ישראל. ויאמר אדוני אל יהושע, אל תירא מפניהם, כי מחר כעת הזאת, אנוכי נותן את כולם חללים לפני ישראל, את סוסיהם תעקר, ואת מרכבותיהם תשרוף באש. ויבוא יהושע וכל עם המלחמה עמו עליהם, על מי מרום פתאום, ויפלו בהם. ויתנם אדוני ביד ישראל, ויקום וירדפום עד סידון רבה, ועד משרפות מים, ועד בקעת מצפה מזרחה, ויקום עד בלתי השאיר להם שריד. ויעש להם יהושע כאשר אמר לו אדוני, את סוסיהם עיקר, ואת מרכבותיהם שרף באש. וישוב יהושע בעת ההיא, וילכוד את חצור, ואת מלכה היכה וחרב, כי חצור לפנים היא ראש כל הממלכות האלה. ויקו את כל הנפש אשר בה לפי חרב החרם, לא נותר כל נשמה, ואת חצור שרף באש. ואת כל ערי המלכים האלה, ואת כל מלכיהם לכד יהושע, ויקם לפי חרב, החרים אותם, כאשר ציווה משה עבד אדוני. רק כל הערים העומדות על תילם לא שרפם ישראל, זולתי את חצור לבדה שרף יהושע. וכל שלל הערים האלה והבהמה בזזו להם בני ישראל, רק את כל האדם היכו לפי חרב עד השמידם אותם, לא השאירו כל נשמה. כאשר ציווה אדוני את משה עבדו, כן ציווה משה את יהושע, וכן עשה יהושע. לא הסיר דבר מכל אשר ציווה אדוני את משה. ויקח יהושע את כל הארץ הזאת, ההר ואת כל הנגב ואת כל ארץ הגושן, ואת השפלה ואת הערבה, ואת הר ישראל ושפלתו. מנהר החלק העולה שעיר, ועד בעל גד בבקעת הלבנון, תחת הר חרמון, ואת כל מלכיהם לחד ויקם וימיתם. ימים רבים עשה יהושע את כל המלכים האלה מלחמה. לא הייתה עיר אשר השלימה אל בני ישראל, בלתי החיבי יושבי גבעון, את הכל לקחו במלחמה. כי מאת אדוני הייתה לחזק את ליבם לקראת המלחמה את ישראל למען החרימם, לבלתי היות להם תחינה, כי למען השמידם, כאשר ציווה אדוני את משה. ויבוא יהושע בעת ההיא, ויחרט את הענקים מן ההר, מן חברון, מן דביר, מן ענב, ומכל הר יהודה, ומכל הר ישראל, עם עריהם, החרימם יהושע. לא נותר ענקים בארץ בני ישראל, רק בעזב, בגת ובאשדוד נשארו. ויקח יהושע את כל הארץ,
ככל אשר דיבר אדוני אל משה, ויתנה יהושע לנחלה לישראל, במחלקותם לשבטיהם, והארץ שקטה ממלחמה.